אחד מסוגי האקטיביזם הנפוצים ביותר הוא אקטיביזם מתחום המזון. להחליט להיות צמחוני לדוגמה, זו פעולה פוליטית. הכל מתחיל בשאלות שאנחנו שואלים על האוכל שלנו. כמה כסף מתוך מה שאני משלמת הגיע למי שעבד קשה או עבדה קשה? מי אחראי לבריאות הציבור? מי עבד כדי לגדל את האוכל ובאיזה תנאים? כמה כוח באמת יש לפרט כזה לעשות שינוי אדיר? מה המרחק שהאוכל נסע עד לצלחת שלי? יצאנו לדבר עם שלוש נשים וגבר שעוסקים בנושא. תמי מייץ בעיר מציגה אורח חיים ירוק בדירתה. מה שמאוד מעניין בקשר למזון זה שזה דבר שנוגע לכולנו. זה צומת מאוד מעניינת של הסביבה שלפעמים אנשים תופסים אותה כמאוד מנותקת. כי המזון מגיע מהמון מקומות בעולם, הוא עובר תהליכים של עיבוד שיש להם השפעה עצומה גם על בני אדם שעובדים בתעשיית המזון וגם על בעלי חיים שמנוצלים לצורך תעשיית המזון, והסביבה, האדמה, האדמה שלנו מנוצלת לצורך תעשיית המזון. הרבה מפסולת המזון שלנו יכולה לשמש לייצור דשן, המכונה קומפוסט. תמי מציגה פרספקטיבה ייחודית על הקשר בין מזון וסביבה, שנולדה מההיכרות שלה עם תהליך ייצור הקומפוסט. הרבה פעמים בסדנאות קומפוסט, פה בעץ בעיר, עולות שאלות מהקהל. תמיד זה רגע שעולות כל מיני שאלות, רגע, זה יכול להיכנס, זה לא יכול להיכנס. אם משהו לא יכול להיכנס להרמת הקומפוסט, אני חייבת לשים עליו סימן שאלה גדול לגבי למה הוא נכנס אליי הביתה, למה הוא נכנס אליי לגוף. ככל שהמזון שלי מייצר יותר אשפה שאינה מתקלה בערימת הקומפוסט, אני מגדירה אותו כמזון לא בריא. וזה שוב, נשמע שרירותי, וזה לחלוטין עובד. סוג נוסף של אקטיביזם מזון הוא התארגנות של קואופרטיב רכישה. דפנה, מהקואופרטיב האורגני של דרום תל אביב, מציגה את מודל הרכישה השיתופי. יש כל מיני סוגים של אנשים פה. יש אנשים שבאו בגלל שזה אורגני, שזה במחיר עלות, שזה איזשהו ארגון חברתי. אני אישית באתי כי אני אוהבת את המודל הכלכלי. אני מאוד אוהבת את העובדה שאני מכירה את החקלאי שלי, שיש לי איזשהו דיבור איתו, אני יודעת מה הוא מגדל, איפה הוא מגדל, ואני נותנת את הכסף ישירות אליו. החבר קו"פ פשוט מזמין, בא ליום חלוקה שזה ביום שישי וביום שלישי, ולוקח את מה שהוא הזמין, משלם על מה שהוא הזמין והולך הביתה. אנחנו רוצים שזה יהיה משהו מושג לאנשים, הקהילה, האורגני, המחיר הנמוך. זה לא שופרסל. אתה לא בא, קונה, הולך הביתה וזהו. הקופאי הוא חבר צבע, הוא חבר קואופ. מי שממלא לך את הארגז הוא חבר קואופ. זה חשוב שכן יהיה אכפת לאנשים ושזה כן יעניין אותם, כי זה כל המהות של הקהילה הקטנה הזו. התארגנות רכישה נוספת. הפעם מאזור הצפון. אלי וליאת פועלים בשיתוף פעולה. הוא מגדל גידולים אורגניים, והיא מרכזת קבוצת רכישה. אנחנו עובדים עם אגודה שהם עובדים באורגני, ואני מכיר את האנשים, והם באו לשדה, ועשו לנו סיור בשדה, ראו את הירקות בעיניים, וראו שאנחנו לא מנוססים את זה, ובאו אצלי לבית, ועשינו ושאלנו אליהם את הירקות, ואמרנו להם, יש ירקות שהם לא היו יודעים לבשל את זה, אז אשתי סיברה להם איך מבשלים את זה, אז הם מזמינים מזה עכשיו, ואנחנו מוכרים יותר, אז זה יותר טוב בשבילנו. ואינשאללה, יש לנו 15-20 משפחה עכשיו, ואינשאללה יהיו יותר, ונעשה להם גם ירקות הרבה, ויבואו אצלנו לבקר, ולכס להם לבקר. יהיו חברים ואותו משפחה, אינשאללה. לליאת מתפריט מקומי חשוב לאכול בריא ונקי. אבל את הדגש של ההתארגנות שלה, היא שמה על עידוד צריכה מקומית. ועל בחירה קפדנית של האנשים עמם היא עובדת בגליל. כשאנחנו צריכים לתקן את האוטו, אנחנו בודקים טוב טוב מי המוסכניק שלנו ומקבלים המלצות וכן הלאה. כשאנחנו צריכים לעשות תספורת, אז הולכים רק לספר עם המלצות גם כן. אבל כשאנחנו מכניסים לגוף שלנו את החומרים היומיומיים האלה, פשוט לא שואלים את עצמנו איפה זה הגיע, מה קרה בדרך. אז אני חושבת שהגיע מבחינתי הזמן לבדוק גם מי החקלאי שלי. דבר ראשון, אני באמת יוצרת קשר אישי עם החקלאי, ואני מדלגת על כל פערי התיווך. החקלאי מרוויח יותר, אני משלמת פחות, ושנינו יוצאים מרווחים מבחינה כלכלית. דבר שני, יש לי אפשרות להשפיע על איך המזון שלי יגודל. לפעמים אקטיביזם יכול להיות מאוד פשוט. אז תעשו מעשה פוליטי. תחשבו לפני שאתם עושים אה גדול.